טור אבס, שלום, צהריים טובים. שלום מורן, צהריים טובים לך למאזינים. טוב, 159 נרצחים נכון להיום בחברה הערבית, נתון בלתי נתפס. איך אתה מפרש את הנתון היום ונורא הזה? תוסיפי לזה גם מאות, אם לא אלפי אנשים פצועים, גם מיריות, גם פציעות אחרות, ואיבוד תחושת הביטחון, איבוד מוחלט כמעט של כל האנשים, כולל אותי, כולל כל אזרח ערבי אחר. אנחנו נמצאים במשבר עמוק, במצוקה, ולצערי הממשלה עדיין לא נתנה סעד לחברה הערבית, מתעלמת מהמצוקה הזאת. לפני כמה ימים הייתה ישיבה של ועדת השרים לענייני פשיעה ואלימות, לצערי לא תקבלה שם אף החלטה אחת משמעותית בהקשר הזה. סולם העדיפות של הממשלה הזאת הוא נמצא במקום אחר לגמרי, ולכן לא רק שאין הישגים בתחום הזה, אלא העלייה בשיעורי הפשיעה בחברה הערבית היא עלייה שחצתה את ה-200%, ויותר מאשר הכפלנו את מספר הנרצחים לצערי. ועדיין אין מדיניות ברורה, אין מי שינהיג את המהלך הזה, אין מי שיקום בבוקר ויחשוב מה אני עושה. גם האלמנט של הרתעה מול ארגוני הפשע, כמעט איבדנו את זה. אבל אומר היום, חבר הכנסת אבס, אומר היום נתניהו, אנחנו צריכים כולנו לאחד כוחות מול העניין הזה, ואני מניחה שהוא מדבר גם אליך. תשלב איתו ידיים? שמעתי. מה הוא מבקש? שאנחנו מעוניינים. אני שמעתי שהוא רוצה שותפות פעולה מאיתנו. מה הוא רוצה? שיגדיר. אני רוצה 1, 2, 3. ואז נוכל לעבור.